היי, מה קורה? היום אני רוצה לשחק במפה הזאת שיש בה כל מיני פאזלים עם צבעים ודברים מיוחדים ומגניבים, ואני מקווה שאתם מוכנים, אז יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, בואו נתחיל, בואו נראה, נראה לי צריך ללחוץ על T אני חושב, ואז ללחוץ פה על פליי, ואז ככה מתחילים. אוקיי, וואו, רגע, מה זה מגניב? אני צריך לבחור שלב ככה? מה, איזה חזק, אוקיי. בואו נבחר את שלב אחד, סבבה, רגע, נצא מזה, אוקיי, אוקיי, מה קורה פה? אוקיי, אוקיי, סבבה, חשבתי לרגע שכל זה יישאר, כל התיבה של הטקסט פה, אוקיי, אוקיי. אוקיי, בואו נראה, יש פה ריבוע צבעוני, אני לא בטוח מה זה אומר, מה אני צריך לעשות עם זה, אבל זה ממש מגניב. יש לי פה על המסך, אני רואה מג'נטה, 1, 2, 2, מה זה עושה? ריסטארט ובק. אוקיי, לחזור להתחלה, סבבה. ובוא נראה, אוקיי, יש פה הוראות. מוזר שזה שלטים לבנים, הכל פה לבן, זה מוזר ממש. טוב, לפי מה שהבנתי פה מהשלטים, אז כאן זה מראה לי שאני יכול לבחור שלושה צבעים, ופה זה מראה לי על איזה צבע אני נמצא. וזה מראה שיש פה בקבוקים שאני צריך לאסוף עם צבעים. אוקיי, אוקיי, בוא נתחיל. ואני רואה שבצד שמאל למטה גם כן יש לי איזה טבלה כזאת עם כל מיני שילובי צבעים או משהו. אין לי מושג. מה זה? מה כתוב פה? למה זה? יש פה מלא פרטיקלס, אני לא יודע. אוקיי, נראה לי שזה אומר פה בשלטים שאני צריך לצבוע את הקרפט בצבע של הפרטיקלס. בוא נראה אם אני אלך על זה. או, רגע, זה, מה? זה מגניב. אוקיי, סבבה, אני מקווה שזה מה שהיה צריך לעשות, נראה לי, כי זה היה מג'נטה. וכתוב פה גם שברגע שצובעים משהו, צובעים קרפט, אז אי אפשר להחזיר אותו. אז בגלל זה יש לי את הריסטארט, אני חושב. אוקיי, עכשיו אני רואה שזה בצבע אדום. הבנתי, ויש פה בקבוק צהוב. סבבה, רגע, מה כתוב פה בשלטים? אוקיי, פה זה כותב לי שאני צריך לצבוע את כל האזורים האלה עם הצמר והפרטיקלס, ופה זה כותב לי שכל המספרים שיש לי פה, בלמעלה. זה אומר כמה כאלה אזורים אני צריך לצבוע. אז זה אומר שנשאר לי לצבוע עוד שני אזורים אדומים ושני אזורים צהובים. אוקיי, מה יקרה אם אני לוקח את הבקבוק הצהוב הזה? רגע, עכשיו יש לי... מה? אוקיי, זה שילוב נראה לי של מג'נטה וצהוב, אז עכשיו יש לי פה אדום. אוקיי, אוקיי, אתם רואים גם בצד שמאל יש את הטבלה, אז אתם רואים מג'נטה וצהוב, אז ביחד זה יוצר אדום. אוקיי, הבנתי. ומג'נטה וסיין יוצר כחול, וסיין וצהוב יוצר ירוק. אוקיי, אוקיי. אז רגע, אז עכשיו יש לי אדום, אז אני יכול ללכת על זה ועל זה, נכון? אוקיי, מגניב. ופה יש צהוב ובקבוק צהוב, מה זה עושה? אוקיי, זה עשה לי רק צהוב, סבבה, זה העלים את המג'נטה. זהו, נראה לי שסיימתי אני חושב, כי זה לא מראה לי פה יותר מספרים. אוקיי, ושמעתי גם איזה רעש. מה אני אמור לעשות? אני צריך לגעת בזה? אוקיי, נראה לי שעברתי שלב. אוקיי, זה היה מגניב. עכשיו יש לי כחול. וואו, אוקיי, זה שלב 2, בוא נראה. אני רואה שיש פה הרבה בקבוקים, צהובים, סבבה. יש פה מג'נטה, זה לא עוזר לי, אני צריך למצוא כחול איפשהו. פה גם יש מג'נטה, אוקיי, אוקיי. בוא נראה מה יש כאן. יש פה בקבוק מג'נטה, אוקיי, אולי אני אצטרך את זה בשביל לצבוע את האזור הזה. אבל רגע, אני לא רואה אזור כחול. בעצם, רגע, אני לא צריך אזור כחול. אתם רואים, אני צריך לצבוע שתי מג'נטה, שתי צהוב ושני אדומים. אוקיי, אוקיי. אז בוא ניקח את המג'נטה רגע. ניקח אותו, עכשיו יש לי רק צבע מג'נטה, נצבע את זה, ואני צריך למצוא עוד אחד, הנה כאן, יפה מאוד. וואי, איזה מפה מטורפת. עכשיו בוא נראה, אם אני אקח צהוב, יהיה לי אדום, נכון? כן, כי מג'נטה ועוד צהוב זה שווה אדום. אז בוא נצבע את אלה, ועכשיו אני צריך לקחת בקבוק צהוב מאיפשהו. היינו כאן, סבבה. ניקח אותו, ועכשיו נצבע את הצהובים. יפה, עכשיו אני צריך לגעת בקובייה הזאת ואני עובר לשלב הבא. וואו, רגע מה? עכשיו אני צריך לצבוע חמישה מספרים, אתם רואים? כאילו חמישה אזורים שונים, יש מג'נטה, יש צהוב, יש סיין, כאילו תכלת, יש אדום וירוק. אוקיי, וכרגע יש לי צבע סיין. אוקיי, בוא נחפש סיין ואז נצבע אותו ואחרי זה נעבור לצבעים הבאים. איפה סיין? וואו, רגע, זה מבוך. נצבע אותו, סבבה. עכשיו, אם אני אשלב את הסיין עם הצהוב, אני אוכל לצבוע את הירוק. כי אתם רואים פה סיין ועוד צהוב שווה ירוק. אז בואו ננסה את זה, נכון? כן, אוקיי, ככה זה עובד, סבבה. עכשיו אני צריך לצבוע מג'נטה, שני צהובים ושני אדומים. יש פה בקבוק צהוב אולי? אני צריך בקבוק צהוב. אני מקווה שיש פה, הנה. עכשיו, אם אני אקח אותו, אז בעצם צריך להיות בגלל שזה צהוב, ויש לי פה כבר צהוב אחד, אז אמור להעלים את התכלת. בואו נראה, כן, אוקיי, אוקיי. עכשיו נצבע את זה ואת זה, וניקח את המג'נטה נראה לי, ונצבע פה את זה. אוי, רגע, לא. צהוב ומג'נטה זה אדום. רגע, ריסטארט, ריסטארט, אוקיי. אוי, איפה הסיין היה? אני לא זוכר. איזה מפה מבלבלת ומטורפת. אוקיי, סיין. יפה, עכשיו ניקח צהוב, וזה הופך לירוק.
עכשיו אני צריך עוד צהוב, אני חושב, ואז נצבע את הצהובים פה ופה. עכשיו ניקח מג'נטה, ויש לי אדום, לא מג'נטה, כי זה בעצם שילוב של אדום ו... שילוב של צהוב ומג'נטה. זה אדום, הנה כאן וכאן, ונשאר לי רק מג'נטה אחד, אז אם יש פה בקבוק של מג'נטה, או הנה, יפה. נהיה לי רק מג'נטה, ואני צריך לצבוע את זה. אוקיי, זה מפה מאוד מבלבלת, אני לא יודע אם אתם מצליחים לעקוב אחרי מה שקורה פה, אני מקווה שכן, אבל זה מטורף. אוקיי, עכשיו יש לי פה סיין, סבבה, ואני צריך לצבוע כזה מג'נטה אחד, שני צהובים, שני סיין ושני ירוקים. אז קודם כל בואו נמצא את הסיין, הנה כאן, יפה, וכאן, מעולה. עכשיו, אם יש פה בקבוק צהוב זה יעזור לי, כי צהוב ועוד סיין זה ירוק. הנה, יש פה. יפה, עכשיו נצבע את הירוק הזה, וצריך להיות עוד ירוק אחד איפשהו, כי כתוב לי פה ירוק אחד. בוא נראה, בוא נראה, הנה כאן, יפה. עכשיו, אוקיי, זה היציאה, סבבה. אם אני אקח צהוב, אז יהיה לי צהוב. כן, יפה, אני צריך לצבוע שני צהובים עכשיו. הנה, פה יש אזור צהוב, אחלה. ואיפה הצהוב האחרון, צהוב האחרון. אולי כאן, כן הנה כאן, עכשיו אם אני אקח מג'נטה יש לי אדום, אבל אדום לא עוזר לי כי אין לי פה צבע אדום, אז אני צריך לקחת עוד בקבוק מג'נטה, הנה כאן, יפה, ואז נצבע אותו, וסיימתי, נכון? כן, אין עוד מספרים, אז בואו נצא, נעבור לשלב הבא. וואו, כמעט לחסי על הריסטארט. אוקיי, אוקיי, סבבה, בואו נראה מה יש כאן, יש לי סיין, אני צריך לצבוע את זה אז, למה יש פה אין מעבר? מה? יש פה אין מעבר, אבל אני כן יכול לעבור, מוזר. לא יודע מה זה אומר, יש פה שלטים, מה זה? טוב, אז לפי מה שהבנתי מהשלטים האלה, כרגע אני כן יכול לעבור דרך הבלוקים האלה, אבל ברגע שנצבע את כל הרצפה הכחולה נגיד, אז אני כבר לא אוכל לעבור יותר דרך הבלוקים האלה. ונגיד ברגע שנצבע את כל הרצפה הזאת, אסיין, אני לא אוכל לעבור דרך זה. אני חושב לפחות שזה מה שיקרה. אבל רגע, אם אני אצבע את זה... כן, אתם רואים? אוקיי, עכשיו זה חסום, סבבה. אז אני צריך להתחיל לצבוע את זה, ואז לצבוע את מה ששמה, שצבעתי בהתחלה. אוקיי, אז בוא נעשה רגע ריסטארט, סבבה. אז הנה, אני קודם צריך לצבוע את הצד הזה, נכון, אוקיי, עכשיו אני יכול לצבוע את זה, נראה לי, ואז זה ייחסם, אבל כבר לא אכפת לי, כי אני לא צריך לעבור פה יותר. אוקיי, אוקיי, מגניב, עכשיו זה נהיה טריקי, אני צריך למצוא בקבוקים עכשיו, יש פה מג'נטה, אם אני אקח את המג'נטה, אז יהיה לי כחול בעצם, כי כרגע יש לי סיין, אז בוא ניקח את המג'נטה, ואני צריך ללחוץ על כחול. אוקיי, אני צריך שני כחולים, אז אני נלחץ על זה, וזה עדיין נשאר פתוח. אוקיי, אוקיי, נעשה את זה ואת זה. עכשיו זה ננעל, סבבה. יודעים מה, בוא נגביר טיפה את הסאונד, כי נראה לי זה עושה סאונד כיפי כזה, סאונד מגניב. ואני לא רוצה לפספס את זה. עכשיו אני צריך עוד בקבוק מג'נטה, איפה יש מג'נטה? אולי כאן בטעות? לא. יש פה עוד חדר בצד, אוקיי, לא ראיתי אותו. עכשיו אני צריך לצבוע את המג'נטה, אבל נראה לי לפי הסדר כדי שאני לא אנהל. אוקיי, אוקיי, אתם רואים שבדלת הזאת יש את המחסומים וגם בדלת הזאת. אז זה אומר שאני צריך לצבוע קודם כל אותם, ואז ללכת לכאן ולצבוע את זה. כי אם אני אצבע את זה נגיד, ואז את זה, ובסוף אני אצבע את זה, אז אני אנהל בתוך החדר הזה ואני לא אוכל לצאת. אוקיי, אוקיי, סבבה. בואו נצבע את זה, ועכשיו נצבע את החדר האחרון, מעולה. עכשיו אלה ננעלו באמת, אבל בגלל שצבעתי את החדר הזה האחרון, אז אני כן יכול לצאת, ועכשיו בואו נלך פה לבלוק הזה, ונעבור שלב. נייס. אוקיי, עכשיו אני צריך לצבוע צבע ירוק. לא, סליחה, יש לי ירוק, אבל אני לא צריך לצבוע ירוק. רגע, יש פה שחור גם? מה זה שחור? שחור זה באמצע, זה שילוב של כל הצבעים, מסתבר. אוקיי, זה מגניב. אני צריך אבל שלוש מג'נטה, שני סיין. כחול אחד ושחור, סבבה, אוקיי. עכשיו יש לי ירוק, אז אם אני אקח סיין, יש לי סיין. יפה, ופה יש עוד בקבוק סיין, אוקיי, אוקיי. בגלל שיש פה מחסום, לדעתי אני צריך לצבוע את זה ואת כל שאר הדברים, ואז בסוף בסוף לחזור לכאן, לקחת פה את הסיין, לצבוע את זה ולצאת. נראה לי. כי אם אני אצבע את זה עכשיו, את הסיין הזה, ואז את הסיין הזה, אז הדלת הזאת תנהל, ואני לא אוכל לחזור, כאילו, ולצאת. אז נראה לי שזה מה שאני צריך לעשות, אני מקווה. אוקיי, פה זה השחור, סבבה. בואו נראה, הסיין האחרון שמה, אז עכשיו אם אני אשלב את הסיין עם מג'נטה, יש לי כחול, אני יכול לצבוע את זה, ובואו נראה, יש פה עוד בקבוק מג'נטה, יש פה עוד סיין אני רואה, יש פה פרטיקל של מג'נטה, הנה בקבוק מג'נטה, עכשיו אני יכול לצבוע את זה, ופה יש דלת.
אוי, אז עשיתי טעות, לא ידעתי ששניהם פה. כי עכשיו ננעלתי. אוקיי, אוקיי, אז אני צריך לצבוע את שני אלה, ואז את המג'נטה ששם. וואי, זה מטורף. בוא ניקח סיין, נצבע את זה. אוי, לא, רגע, הפוך. טעות. אני צריך לקחת סיין, לצבוע את זה. עכשיו לקחת מג'נטה, לצבוע את הכחול. ואז לקחת מג'נטה מאיפשהו. לא זוכר איפה זה היה, אולי כאן. כן, הנה כאן. עכשיו נצבע את שני המג'נטה שבחדר הזה, נייס. ואת המג'נטה שכאן. קול, עכשיו זה נינל, זה לא משנה לי. ומה עוד נשאר לי? אני צריך שחור ואני צריך את הסיין בסוף. אז בשביל שחור אני צריך גם סיין, גם מג'נטה וגם צהוב. אז בואו נראה, ניקח צהוב, ופה יש סיין. הנה, אוקיי, מגניב, עכשיו יש לי שחור. נצבע את זה. ונשאר לי רק סיין אחד, אז הנה ניקח פה את הבקבוק מההתחלה, נצבע אותו ונצא. וואו, אוקיי, זה השלב מטורף. איזה תסביך זה השלב הזה, המשחק הזה. טוב, בואו נראה מה אני צריך עכשיו. בשלב הזה אני צריך 4 צהוב, אני צריך 3 סיין, 2 ירוקים ו2 כחולים. וכרגע יש לי אדום, אז זה לא עוזר לי כי אני לא צריך לצבוע שום אדום. בואו נראה, כאן אני יכול לעבור כרגע. אבל אתם רואים שיש פה צהוב, אז אני חייב צהוב. נראה לי אני חייב לקחת את זה ולצבוע את זה, כן, סבבה. ובוא נראה איפה יש עוד צהובים, אם כבר יש לי צהוב עליי. אני יכול לעבור כאן כרגע, סבבה. הנה פה יש צהוב. וכאן יש צהוב, וכאן יש צהוב. אבל נראה לי ננעלתי. אוקיי, אז אני צריך לצבוע אותם בסדר אחר. אני צריך לצבוע קודם כל את שני אלה, ואז את האלה ששם. סבבה, לא ידעתי, אז הנה בוא נעשה את זה מחדש, נצבע את זה. עכשיו, איפה זה היה? זה היה כאן, אני חושב, נכון? כן, אז אוקיי, בוא נלך פה בזהירות. נצבע קודם כל את אלה, כדי שהדלת לא תנהל עליי, ועכשיו נצבע את זה. יפה, הנה, עכשיו זה נסגר. מעולה, מעולה. בוא נראה מה עוד אני יכול לקחת. פה יש ירוק שאני צריך. אני צריך לזכור את זה, כאן יש שני סיין. אז רגע, אם אני אקח סיין עכשיו, יהיה לי ירוק. אוקיי, ואני רואה שכאן יש ירוק, אז רגע, קודם כל אני צריך לצבוע את הירוק ששם, כדי שאני לא אנהל בטעות. יפה, את כל אלה עשיתי, מצוין. עכשיו בוא נצבע את הירוק הזה, עכשיו הדלת הזאת שפה ננעלה אבל לא אכפת לי, צבעתי שם כבר הכל. ובוא נראה, אני צריך לקחת סיין, נייס. בוא נצבע גם כן את אלה, ואז ככה הדלת הזאת תנעל אבל לא אכפת לי כי צבעתי כבר את אלה שפה. בוא נצבע את הסיין הזה גם, ועכשיו אני צריך בטח בקבוק מג'נטה, נכון? כי סיין ועוד מג'נטה שווה כחול. הנה כאן יש מג'נטה, לא זה פשוט הבלוק הזה, אולי כאן באזור הזה יש מג'נטה, כן הנה כאן. יפה. עכשיו רגע, אני לא זוכר אם יש פה דלת שננעלת או לא. כן, זה ננעל. אז רגע, אני צריך קודם לצבוע את הכחול הזה, ואז ניכנס לכאן, כי לא אכפת לי שהדלת הזאת תנעל עליי. נצבע את הכחול הזה, ועכשיו אני יכול לצאת. יפה, אוקיי. וואו, זה מטורף, יש פה הרבה מאוד חשיבה. אני אוהב את זה, אני אוהב את זה. אוקיי, אוקיי, עכשיו אני צריך הרבה צבעים. אני צריך פה גם מג'נטה, גם צהוב, גם אדום, גם כחול וגם שחור אחד. סבבה. עכשיו תראו, יש לי כחול, אם אני אצבע את זה ואז את זה, אז אתם רואים, אני ננעל פה בחוץ ואני לא יכול להגיע לבלוק הזה בשביל לעבור שלב. אז זה לא טוב, זה אומר שאני צריך להתחיל מזה. ואז בסוף בסוף נצבע את החדר ששם. אוקיי, סבבה. עכשיו, מה אני אמור לעשות? פה יש שחור, אז אם אני אלך על זה, זה לא טוב. זה יצבע את זה בכחול ואז אני אפסל. כאן יש רק מג'נטה, זה לא עוזר לי, אז כנראה אני חייב ללכת לכאן. אוקיי, אם אני אקח צהוב, אז הנה עכשיו יש לי פה שחור, זה הצבע הראשי שלי, נצבע את זה, ועכשיו אני צריך פה מג'נטה. אז בוא נראה, אם אני אקח את המג'נטה, אוקיי, מעולה, זה איפס לי את השחור, עכשיו יש לי פה מג'נטה, בוא נראה, אני יכול לצבוע את זה. אבל רגע, ראיתי שפה גם יש מג'נטה. הבנתי, אז אני אצבע את זה, ואז את זה. חכם, אוקיי. עכשיו זה ננעל אבל לא אכפת לי, מעולה מעולה, בוא נראה איזה צבעים אני צריך עכשיו, נשאר לי עוד 3 צהובים, 2 אדומים וכחול. מה יש פה מאחורי הדלת הזאת שאני אדע? יש פה אדום, צהוב, אוקיי, כאן יש עוד משהו, עוד אדום. סבבה, אז ברגע שיהיה לי אדום אני צריך לצבוע קודם את זה ורק אז את זה, כדי שאני לא אנהל פה. זאת אומרת שאני צריך בקבוק צהוב עכשיו. איפה יש בקבוק צהוב? הנה כאן. עכשיו לקחתי את הצהוב, אז בעצם צהוב ועוד מג'נטה זה אדום. אז הנה, בדיוק מה שאמרתי, נצבע קודם את זה, עכשיו את זה. זה נינל, מעולה. אם אני אקח בקבוק צהוב, אז יהיה לי צהוב. יש פה בקבוק צהוב? אין פה בקבוק צהוב? מה? בואו נראה רגע. הנה, אוקיי, יש פה בקבוק צהוב, מעולה, ויש פה עוד מג'נטה. אוקיי, ניקח רגע את הצהוב, נבדוק מה יקרה. נצבע קודם את הצהובים האלה.
אחד, שתיים, יפה, ועכשיו את זה. ומה שאני צריך זה כחול. איך אני עושה כחול? יש פה מג'נטה, סבבה. יש פה סיין. עכשיו יש לי שחור. אני יכול לקחת את זה, ועכשיו זה ייפס לי את זה למג'נטה. וכדי להפוך את זה לכחול, אני צריך לשלב מג'נטה עם סיין. וואי, איזה תסביך. אני לא חושב שמישהו עוקב אחרי מה שאני עושה, אבל לא נורא. אני צריך בקבוק סיין. איפה יש פה סיין? אני לא רואה פה בקבוק סיין. פישלתי בטעות? מה? צריך להתחיל מחדש? אוי לא, נראה לי טעיתי. טוב, אז בואו נתחיל מחדש. וואי וואי. אוקיי, אמרנו קודם כל נצבע את זה. עכשיו אני צריך. מה אני אקח? מה אני אקח? אוקיי, עכשיו אני חייב צהוב לדעתי בשביל ללחוץ על השחור כאן. ועכשיו אני חייב מג'נטה בשביל ללחוץ על המג'נטה שכאן. אבל רגע, קודם כל אני צריך את המג'נטה הזאת, ואז את זאת שיש פה. כן, אוקיי, אוקיי. עכשיו אני לא זוכר מה עשיתי. אם אני אקח מג'נטה עכשיו, זה לא חכם, כי כבר יש לי מג'נטה. נראה לי אני צריך את הצהוב. עכשיו יש לי אדום בעצם. בוא נלך לכאן, נצבע את החדר האחורי הזה ואת זה. עכשיו מה נשאר לי? יש לי פה בקבוק סיין, וצריך להיות בקבוק צהוב איפשהו. רגע, מה? למה יש פה מג'נטה אחד? אוקיי, מג'נטה וסיין יוצר כחול. אז אני צריך אותם לסוף. אוקיי, אז רגע, אם אני אקח צהוב עכשיו, בואו נצבע פה את הצהובים. אוי לא, צבעתי את הלא נכון, איזה טעות, אני צריך לצבוע קודם כל את שני אלה ואז את זה. אוקיי, נראה לי שהבנתי איך לפתור את השלב הזה, אני אעשה את זה רגע זריז, ונחזור לאיפה שהיינו. אוקיי, סבבה, חזרתי עכשיו לנקודה שהיינו בה מקודם, בואו נצבע קודם כל את שני הצהובים האלה שכאן. עכשיו אני אצבע את הצהוב הזה וזה ינהל, אבל לא אכפת לי כי צבעתי כבר את כל מה שהיה שם. עכשיו יש פה סיין ויש פה מג'נטה. אוקיי, אם אני אקח אבל את שניהם, אז יהיה לי פה צבע שחור. כי צהוב ועוד מג'נטה ועוד סיין יוצא שחור. וזה לא טוב לי. אבל יש פה עוד מג'נטה. אוקיי, אוקיי, אז תראו מה נעשה. ניקח את המג'נטה הזאתי, ואז אתם רואים שצהוב ועוד מג'נטה זה יוצר אדום, נכון? אז עכשיו, אם אני אקח את המג'נטה השנייה, יהיה לי רק מג'נטה. כן, אוקיי. עכשיו ניקח את הסיין, וזה יצא כחול. כן, כי מג'נטה ועוד סיין שווה כחול. עכשיו אני צריך איכשהו לחזור להתחלה. נראה לי שזה היה כאן, ואני צריך לצבוע את זה ולצאת. וואו, אוקיי, וואו. איזה שלב מסובך. ונראה לי שזה רק יהיה יותר ויותר מסובך. אומייגאד. טוב, בואו נראה מה אני אמור לעשות עכשיו. כרגע יש לי פה סיין, סבבה, ואני רואה שאני צריך סיין, אני צריך שניים. אוקיי, אוקיי. כאן יש ירוק, אז אני לא יכול לעבור עדיין. סבבה, בואו נראה מה יש כאן. כאן יש שחור וצהוב, אוקיי. מה יש בחדר הזה? יש פה בקבוק צהוב, סבבה. אני עדיין לא לוחץ על הסיין הזה, כי לדעתי אני צריך ללחוץ עליו בסוף, אחרון. כי אם אני לחץ עליו עכשיו, ואז על עוד סיין אחר, אז הדלת הזאת תנהל, ואני לא יכול לעבור לפה ולצאת. אז בואו נראה. אוקיי, הנה סבבה, הנה הסיין הזה, בואו נלחץ עליו. ובואו נראה, אם אני אקח מג'נטה, יהיה לי כחול. סבבה, אז אני יכול ללחוץ על שני הכחולים האלה. יפה, ועכשיו יש פה עוד כחול אחד, יפה מאוד, יפה מאוד. אז זה ננעל, אבל לא אכפת לי, צבעתי את מה שיש שם. בואו נראה מה אני עוד צריך. נכון, כאן זה הצהוב והשחור. שם אני עדיין לא יכול ללכת, כי יש לי כחול, ופה אני צריך ירוק. אז אולי אני צריך את מה שכאן. אם אני ללחץ על זה. אוקיי, לקחתי את הבקבוק הצהוב, אז עכשיו יש לי שחור. בואו נלך על זה. ומה אני עוד יכול לעשות? אני לא בטוח. שם אני רואה שיש בקבוק צהוב. סבבה, אני לא יכול ללכת לשם עדיין. נראה לי שטעיתי, כי אם אני אקח את התכלת, זה הבקבוק היחיד שאני יכול לקחת כרגע. אז אין לי כל כך מה לעשות, אני יכול רק לחוץ על זה. כן, אוקיי, בואו נתחיל מחדש. נלך פה על הסיין. עכשיו אני צריך את המג'נטה. אני די בטוח שהסיין והמג'נטה, כאילו, שיוצר כחול, זה ההתחלה שצריך לעשות. זה נראה לי הגיוני, כי זה פשוט נועל את החדר הזה ועושה את שני אלה. ואז אני לא צריך להתעסק איתם יותר. עכשיו אבל, מה אני אמור לעשות? אוקיי, אוקיי, אולי הבנתי. בוא ניקח רגע את הסיין. אוקיי, עכשיו יש לי סיין. ואם אני אקח את הצהוב, אז הנה, עכשיו יש לי ירוק. אולי עכשיו אני צריך ללכת על זה במקום ללכת פה על השחור. בוא נבדוק. זה נפתח פה לעוד חדר. אוקיי, יש פה עוד בקבוק. לא ידעתי. אוקיי, אז ניקח את זה. עכשיו יש לי שחור, נלחץ על השחור, נייס,
עכשיו ניקח פה את הצהוב. אוקיי, ניבלתי לרגע, לא רציתי לדורך פה על הירוק, אבל כבר דרכתי עליו, אז זה בסדר, הוא לא ישתנה. ניקח את הצהוב, נלחץ פה על הצהוב. ונשאר לי רק סיין אחד, אוי. אין לי אבל עוד סיין, תקלה. אז אולי אני כן צריך לעשות קודם את הצד הזה, ורק אחרי זה את הצד הזה? אין לי מושג. בואו נעשה רגע שוב, ננסה. כרגע יש לי סיין. אם אני אקח צהוב איכשהו, אני אוכל לעשות את זה, אבל אין לי איך להגיע לצהוב. יש פה צהוב. נפתח את זה. ניקח את המג'נטה, נלחץ פה על השחור. אין לי מושג אם אני עושה את זה בסדר הנכון או לא. אבל רגע, בוא נראה. ניקח עכשיו את הצהוב, נלחץ פה על הצהוב. עכשיו, בוא נראה, בוא נראה. יש פה מג'נטה. אם אני אקח את זה, יהיה לי אדום. אדום לא עוזר לי בשום צורה. אוי אוי. אוקיי, זה כבר שלב טריקי ממש. אני לא בטוח כל כך איך לפתור אותו. אני אנסה אותו כמה פעמים ונראה עד שנצליח. אני כן רוצה לנסות שוב את הצד הזה קודם כל. אולי כן צריך אותו וסתם פספסתי משהו. אולי פשוט לא לקחתי את הבקבוקים בסדר הנכון. אולי במקום לקחת את המג'נטה ואז את הצהוב, ניקח קודם כל את הצהוב. זה מרגיש לי קצת כמו בזבוז, אבל בוא נבדוק. עכשיו אולי ניקח את המג'נטה? לא, אבל זה יוצא לי אדום, ואין בכלל אדום. אם אני אקח את התכלת עכשיו, ואני אצבע את זה, אז עכשיו אני תקוע פה עם צבע שחור, ואין לי כל כך מה לעשות עם זה. הבנתי. לא, אז זה לא הדרך. אוקיי, אני חושב על זה כבר כמה דקות, כאילו אני פשוט לא עושה כלום, אני רק חושב על איך אני יכול לפתור את זה, ויכול להיות שעליתי על פתרון. יכול להיות שאת החלק הזה אני לא צריך לצבוע אחרון, אלא באמצע, ובגלל זה אני נתקע. אז בוא ננסה רגע, כי זה באמת מעניין אותי. ניקח את זה, נצבע רגע את הכחולים. עכשיו נצבע את הכחול שכאן, ובעצם סיימתי עם כל האזור הזה. עכשיו, אם אני אקח סיין, אז הנה, יש לי סיין ואני אצבע את זה. אוקיי. עכשיו, אם אני אקח את הצהוב, יש לי ירוק, אני יכול לצבוע את זה. ואם אני אקח מג'נטה... יש לי שחור, אני יכול לצבוע את השחור שכאן. ואם אני אקח צהוב, אני אוכל לצבוע את הצהוב ששם. זהו, וניצחתי. Let's go. יש, הנה, צבעתי את הצהוב, וזהו, סיימתי. אוקיי, אז זה מה שבלבל אותי. בכל השלבים הקודמים הייתי צריך לצבוע את הצבע הזה שבחדר האחרון בסוף. אוקיי, אוקיי, עכשיו הייתי צריך לצבוע את זה באמצע. וואו, זה הטריקי ממש. וואו, מה? למה יש פה מזרק? אני לא יודע אם הייתי צריך לקחת אותו עכשיו. נראה לי זה הטעות, מה זה אומר? אוקיי, כתוב פה שעם המזרק אני יכול לצבוע את האזורים האלה. אין לי מושג איך עושים את זה או מה זה אומר, אבל... נגיד עכשיו יש לי סיין, בוא נבדוק, נעשה ניסוי רגע. ויש לי מלא פרטיקל שחורים מסביבי. וזה, כל זה כחול, בוא נלחץ על זה. רגע, מה? בגלל שיש לי סיין, אז זה הפך את כל זה לסיין. אוקיי, עכשיו אם אני הולך על זה, זה בסדר. הבנתי, אוקיי, אוקיי. וואי, זה מסובך. חשבתי שהמפה הזאת לא יכולה להיות יותר מסובכת ממה שהיא הייתה עד עכשיו. אין לי מושג אם מה שעשיתי פה נכון או לא, אבל נזרום עם זה. יש לי סיין עכשיו, אם אני אקח צהוב, יהיה לי ירוק. בוא נצבע את זה. אוי, זה לא טוב, כי אם אני אצבע את זה אני אהיה חסום. ככה, אוקיי, אז זה לא מה שאני אמור לעשות. אני אמור אולי... יש לי רעיון, אם אני אשים פה את המזרק ואני אצא, אני לא יכול, אוקיי, זה חסם אותי, אז מה אני כן יכול לעשות, אני לא מבין, אולי אם אני אקח צהוב יהיה לי ירוק, עכשיו ניקח את המזרק ונשים אותו פה, אוקיי, ואני יכול לצאת, אני לא בטוח איך זה עוזר לי, אם אני אלחץ על זה שוב אבל אני אנהל, אז אני לא מבין איך אני אמור להפעיל אותו, אני חושב שמה שעשיתי עם המזרק זה כיוון נכון, זה כיוון טוב, אבל אני צריך להבין בדיוק איך להפעיל אותו. כי אני כן יכול לשים אותו כאן ולעזוב, אבל אני לא יכול ללחוץ עליו או משהו. אני צריך אשכרה לעמוד פה ואז אני ננעל. אולי במקרה אם יש מזרק על כל האזור הזה, זה מחשיב את זה כאזור צבוע? אני לא יודע, לא נראה לי, אבל אולי... אבל בעצם עכשיו אין לי לאן ללכת. כי אני צריך כחול בשביל ללכת לכאן ואין לי כחול. אז לא, כנראה שזה לא מה שאני אמור לעשות, אבל... רגע, אני יכול לקחת אותו בחזרה אליי? איזה מגניב. אבל כמובן שאם אני דורך על זה שוב, אני ננעל פה. אז זה לא טוב. טוב, נתעסק עם החלק הזה אחר כך. בואו קודם כל, נראה לי ניקח את המזרק ונעבור כאן לצד הזה. מעולה. יפה מאוד, צבעתי את זה. כאן יש משהו? לא, זה רק אדום. כאן יש משהו? לא, גם זה אדום. מה יש פה? יש פה צהוב, סבבה. אוקיי, נראה לי ניקח צהוב רגע. אני מנסה משהו וניקח את הצהוב הזה.
עכשיו יש לי לגמרי צהוב, בוא נעבור כאן. אוי, רגע, מה? היה לי צהוב אחד, חשבתי שאני צריך שני צהובים. אוקיי, אני צריך צהוב אחד רק, אופס, טעות שלי. נשים את זה כאן ונלך על זה, סבבה. אז רגע, איך אני אמור לעשות את זה? נראה לי אני גם כן צריך מזרק בשביל החדר הזה. אז בואו ניקח שוב צהוב, ניקח עוד פעם צהוב ומזרק. ואז אני צריך פשוט לשים את זה כאן, אני לא מבין. עכשיו, איפה היה מג'נטה? היה איפשהו מג'נטה, נראה לי כאן באזור הזה, כן. עכשיו יש לי אדום. אני יכול ללכת קודם כל לכאן, יפה, ולכאן. איזה מסובך זה. אני לא יודע מה אני אמור לעשות עכשיו, אבל נראה לי שנפסלתי, אני לא בטוח, כי פה יש עוד אזור ירוק, כאן יש אזור מג'נטה וכאן צהוב. אני לא מבין איך משתמשים במזרקים האלה, זה מוזר מאוד. אוקיי, רגע, אני רוצה לבדוק משהו. אם אני אהיה ירוק, ואני לוחץ על זה, עכשיו יש לי ירוק אחד בעצם. אז אם אני לוחץ על זה, אני ננעל. אוקיי, אז מה יקרה אם אני אעשה אולי שני ירוקים? אם אני כאילו יהיה ככה ירוק, וניקח מזרק, ועכשיו את המזרק נשים עליו. אוקיי, כן, סבבה, זה עשה שני ירוקים. אז עכשיו אני יכול ללחוץ על זה וזה לא ננעל. נייס, אוקיי, אוקיי. יפה, אוקיי, וואו, זה בטורף. נראה לי שהבנתי. עכשיו, בוא נראה, יש פה צהוב. אוקיי, אם אני אקח אותו, אז רגע, יש גם רק צהוב אחד. אולי עם המזרק אני צריך להפוך את זה לצהוב, ואז יהיו שני צהובים. אז כמו שעשיתי עם הירוק, אני יכול להיכנס לפה, ואז לצאת ולצבוע את זה. בוא נבדוק רגע, אולי זה יעבוד. נשים את המזרק הצהוב על זה. הנה, עכשיו יש שני צהובים, סבבה. נלחץ על זה ועכשיו על זה, אוקיי. ועכשיו נשאר לי רק שני אדומים. אוקיי, יש פה מג'נטה אולי? נראה לי פספסתי מג'נטה, כן, סבבה. עכשיו אני צריך קודם כל ללחוץ על זה, עכשיו על האדום הזה, יפה, וזהו. וואו, אוקיי. איזה מסובך זה עם המזרקים האלה. אני לא אוהב את זה, זה יותר מדי מסובך. פה יש, אוקיי, מג'נטה וסיין ומזרק. עכשיו אני צריך את כל הצבעים, אוקיי, סבבה. כאילו זה לא היה קשה עד עכשיו. אוקיי, עכשיו אני אדום ואני צריך ללחוץ על אדום, אז בוא נעשה את זה קודם כל. יש פה עוד מלא מזרקים אני רואה. פה אני צריך כחול, צהוב, סבבה, וסיין. אוקיי, אוקיי. וואו, אוקיי, בוא נראה, ננסה רגע, ניקח את המג'נטה, סבבה. ואני צריך, בגלל שיש לי מג'נטה אחד רק, אז בוא ניקח מזרק. ואני צריך להפוך איזשהו משהו למג'נטה, אולי את זה. בוא ננסה רגע. עכשיו בגלל שפה יש כזה דלת, אז נחץ על זה, ועכשיו על המג'נטה הזאתי. יפה, וזה ננעל. אוקיי, נראה לי שאני מבין את זה, או מתחיל להבין את זה, אני לא בטוח. אוקיי, פה יש עוד כזה סיין, אז בוא נראה. ניקח רגע את הסיין הזה, עכשיו יש לי כחול. אני צריך עוד מזרק. נראה לי, ואז להפוך משהו לכחול, נהפוך את זה לכחול. עכשיו נלך על הכחול הזה, ועל הכחול הזה, והדלת פה ננעלה, אבל מעולה, סיימתי עם זה, ונראה לי שנשאר סיין בחדר הראשון, כן. אוקיי, סבבה. עכשיו, פה יש סיין אחד, ואיפה האחרון? אני רוצה לדעת שאני לא אנהל בטעות. אוי, נראה לי טעיתי, רגע מה? כי אני רואה פה רק אחד. אולי סיין אחד כן ננעל פה בטעות ולא שמתי לב? אוי, פה גם יש סיין, רגע. אז זה לא טוב, אז שני הסיין הם מאחורי דלת כזאת, מאחורי מנעול. אז זה לא טוב. אוקיי, נעשה רגע ריסטארט. אוקיי, אוקיי. יש לי רעיון, אולי זה יעבוד. בואו ננסה רגע, נתחיל כמו שעשיתי פעם שעברה. נהפוך את זה למג'נטה. עכשיו איפה המג'נטה הייתה? כאן, יפה. אבל אני עדיין לא רוצה לצבוע את האזור הזה, אני רוצה להפוך את זה לסיין אולי. יכול להיות שזה מה שאני צריך לעשות, אני לא בטוח. בואו נראה, כרגע יש לי מג'נטה, אז אם אני אקח את התכלת הזה, יהיה לי כחול. יש פה מזרק? הנה, יש פה מזרק. נהפוך את זה לכחול עכשיו, אוקיי. נלחץ פה על הכחול הזה שכאן. איפה הבקבוק סיין האחרון? הוא היה פה? לא, אולי הוא היה בחדר שם. הבנתי, אז אולי עכשיו אני כן חייב לעבור דרך זה. וזה ננעל. הנה, הסיין האחרון כאן. יש פה עוד מזרק אולי? הנה, יש פה עוד מזרק. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אני אקח את הסיין, ניקח את המזרק, נהפוך את הירוק פה לסיין, יפה.
עכשיו אני צריך ללחוץ על זה, ללחוץ על הסיין שכאן, מאחורי הדלת הזאתי, ואז על הסיין הזה, ועכשיו זה נינל וזה ששם נינל, אבל אני יכול לעבור. וואו, אוקיי, יש, איזה כיף, מטורף. נראה לי אני מתחיל לקלוט הקטע של המזרקים, אבל זה עדיין, זה פסיכי לגמרי. או רגע, יש פה, זה דלת שחורה, הבנתי, אוקיי, אוקיי. טוב, עכשיו אני צריך שני צהובים אני רואה, ירוק אחד ושלושה שחורים. אוקיי, יש פה בקבוק מג'נטה ומזרק, ובקבוק צהוב. איך אני אעשה את זה? לדעתי, קודם כל אני צריך צבע צהוב, ואז ללחוץ על זה. בוא נבדוק איפה הבקבוק הצהוב היה, אני לא זוכר. הנה כאן. ניקח אותו, נלחץ על זה, אני מקווה שאני לא עושה איזושהי טעות. בעצם אולי אני צריך להתחיל קודם כל עם השחורים, נעשה רגע ריסטארט, ניקח את זה ונתחיל פה עם כל הצבעים השחורים. נצבע את זה קודם כל, כי זה מאחורי הדלת. ואם אני נלחץ על זה ועל זה, אוקיי, שמעתי את הדלת השחורה פה ננעלה, סבבה. אבל איך אני אמור להשתמש במזרק פה, אני לא מבין. אולי אני צריך להפוך את הצבע הירוק פה לשחור. ואז ללכת עליו. ואני צריך פה את הצבע הצהוב. ובואו נראה איפה הצהוב. יש כאן צהוב אחד. ואיפה הצהוב האחרון? הוא ננעל מאחורי הדלת הירוקה? יכול להיות. יכול להיות שפה היה הצהוב, נראה לי. אז בואו נעשה רגע ריסטארט שוב. כן, אוקיי, הצהוב האחרון היה כאן, הבנתי. זה לא פשוט בכלל. אז רגע, אולי בעצם אני כן צריך להתחיל עם השחור, ואז רגע, יש לי רעיון. נצבע את זה, יפה. עכשיו, יש לי שחור, אולי נהפוך את זה לשחור בעזרת המזרק. ככה. אני יכול לצבוע את זה גם, יפה. ואז, אני צריך, יש פה עוד מזרק אולי? הנה, יש פה עוד מזרק, אני יכול לצבוע את זה. אוקיי, סבבה, זה ננעל, אבל לא אכפת לי כי צבעתי את זה בשחור, ועכשיו אני רק צריך צהוב אחד, אז בואו ניקח צהוב, ונצבע את הצהוב שהיה כאן. אוי, אבל אז ננעלתי בתוכו, לא חשבתי על זה. אוי, רגע, מה? איזה תסביך. לא שמתי לב שיש שם דלת. אז רגע, ננסה את זה מחדש. אוקיי, נראה לי את זה אני כן צריך לצבוע בשחור, אבל אז אני צריך לקחת את הצהוב ולצבוע את זה בצהוב כדי לא להינעל. אז בוא נראה, ניקח מזרק אחד, נצבע את זה בשחור ונעשה ככה, יפה, עכשיו זה עדיין פתוח כי זה ירוק, ועדיין יש כאן ירוק. עכשיו אני צריך לקחת את הצהוב ומזרק, נצבע את הרצפה פה בצהוב, נלחץ כאן על הצהוב, ואני לא ננעל כי עדיין יש פה רצפה צהובה, אז אני נלחץ על זה ונצא. יש. וואו, אוקיי, איזה טריקי זה. יש כאן, בוא נראה, מג'נטה, יש פה מזרק, יש פה סיין, יש פה חדר כחול וכחול, אוקיי. אני עכשיו כחול, סבבה, אז נלחץ על זה. יש פה מלא מזרקים ומלא צבעים, אני לא יודע מה קורה פה. פה אני צריך מג'נטה, שם אני צריך אדום בכלל, אין לי מושג מאיפה להתחיל. אוקיי, אני אומר פשוט ננסה פה כמה דברים עד שנצליח, כי באמת אין לי שמץ של מושג מאיפה להתחיל, הכל פה, יש פה מיליון דברים. בוא נתחיל, נרגע, ניקח מג'נטה ונצבע את זה, נראה מה זה יעשה. נכון, פה אין עוד כלום, אוקיי, יפה. וכאן יש פה חדר אדום. מה יקרה אם אני אקח מזרק אחד, ונצבע את זה במג'נטה? אז אני ננעל, אוקיי, כי אין יותר אדומים. הבנתי, זה לא היה חכם. ניקח שוב מג'נטה רגע, נצבע את זה, אוקיי. איפה המג'נטה האחרונה? כאן, אוקיי. ואז משהו ננעל, זה נראה לי בסדר, נראה לי לא היה שם כלום. מה יש פה מאחורה? יש פה מזרק ועוד בקבוק מג'נטה. אוקיי, ניקח רגע צהוב, אז עכשיו יש לי פה אדום, ואם אני אקח מזרק, אני יכול להפוך את זה לאדום. אוי, אבל אז זה ננעל, נראה לי היציאה שלי ננעלה. אז רגע, נכון, אם אני עושה ככה וככה, אוקיי, סיימתי לצבוע את כל הצבעים, אבל ננעלתי, אין לי איך לצאת. הבנתי, אוקיי. אני צריך לחשוב אז איך לעבור את השלב הזה, כי אין לי שמץ של מושג. אני אפילו לא יודע אם מה שעשיתי פה נכון, השלב הראשון, אולי הייתי צריך לעשות פה משהו אחר. בעצם יודעים מה? עשיתי רגע ריסטארט, ננסה רגע משהו אחר. יכול להיות שאני צריך לעשות עוד כחול, ואז ככה זה לא ינעל בסוף. אוקיי, אז בוא נראה, ניקח רגע את המג'נטה, כמו מקודם, נשים את זה פה. אוי. הבנתי, כי שיניתי פה בחדר הראשון את המג'נטה, אז ננעלתי. אולי אני צריך לשנות את זה באמת לכחול, לצבוע את זה, ואז אני צריך מג'נטה.
ניקח את המזרק, נשנה את זה למג'נטה. עכשיו יש פה מג'נטה ושם מג'נטה. סליחה. אוי, לא, רגע, תחזיר את זה בטעות. לא, לא רציתי. רגע, חדש, חדש. ניקח כחול, נצבע את זה בכחול. עכשיו את זה. עכשיו ניקח מג'נטה, ניקח עוד מזרק, נצבע את זה במג'נטה. עכשיו יש שני מג'נטה, אז נלחץ על זה ואני לא אנהל פה. אוקיי, יפה, יפה, התקדמתי. יש פה עוד מזרק אפילו, מה? אוקיי, וכאן אני צריך אדום. אז רגע, ניקח את המזרק הזה, נשים אותו כאן על האדום. בעצם לא, זה לא טוב, אני אנהל. אני צריך להפוך לאדום, ועכשיו לצבוע את זה. נצבע את זה באדום, ואז אני יכול את זה באדום, ומה יישאר לי? יישאר לי רק כחול. אני יכול לצבוע את זה בכחול, אבל לא נראה לי. רגע, יש פה סיין ויש פה מג'נטה. בוא נראה. אם אני אקח את המג'נטה, יהיה לי צהוב. ואז צהוב ועוד סיין זה ירוק, זה לא טוב. אבל אם אני אקח קודם את הסיין, אז יהיה לי שחור. ואז מג'נטה, יהיה לי מג'נטה. אוי, וזה כחול. אז אין לי איך לפתור את זה. יש פה עוד מזרק אולי בטעות? לא, אני לא חושב. אז לא משנה מה אני אעשה עכשיו. נראה לי נפסלתי. אה, לא, רגע, מה? נכון, שכחתי שאיזה טעות אני. מג'נטה וסיין זה כחול. למה חשבתי שזה ירוק? אוקיי, טוב, אז עברתי בטעות את הסוף, לא יודע, לא, לא חשבתי על זה אפילו. השלב הזה כל כך בלבל אותי שלא הצלחתי לשלב את הצבעים, נכון? אוקיי, סבבה, אז כן עברתי אותו, מעולה. יש פה שני מזרקים, יש פה צבע צהוב, עוד צהוב, סיין, סבבה. כרגע אני על מג'נטה. הבנתי. יש פה עוד מזרק אפילו. בוא נראה, בוא נראה. מה אני יכול לעשות? טוב, הבנתי כבר שרוב המפה הזאת זה על ניסוי וטעייה, אז בוא ננסה, ניקח את הצהוב. עכשיו יש לי אדום. יש פה מזרק אולי? צריך מזרק? אוקיי, הנה יש פה מזרק. אם אני נלחץ על זה אני אנהל, כי כרגע יש לי רק אדום אחד. אז בואו נהפוך משהו לאדום, אני לא יודע מה. אני לא רואה שיש פה דלת מג'נטה. נכון? אז סבבה, נהפוך את המג'נטה לאדום. ועכשיו יש שני אדומים, אז בואו נצבע את זה ונצא מכאן. יפה, יפה. יש פה עוד שני מזרקים אני רואה. אוקיי, אבל אם אני אפוך את זה לאדום אני אנהל, כי אז לא יהיו יותר ירוקים. ואם אני אפוך את הצהוב לאדום אני גם אנהל. אז רגע, בואו ניקח צהוב וניקח אולי מזרק. ונהפוך את האדום הזה לצהוב. עכשיו יש שני צהובים, אז נלחץ על הצהוב הזה. ואם אני אקח את התכלת, אז אני הופך לירוק. ויש פה עוד מזרק, נכון? כן, הנה יש עוד מזרק. בוא נהפוך את זה שוב, נשנה לזה את הצבע, עכשיו זה ירוק. יש שני ירוקים. נלחץ על זה, ואז נלחץ על זה. וואו, רגע, מה? אשכרה עברתי את זה? מה? אוקיי. זה היה הרבה יותר קל בשלבים האחרים, או שפשוט אני מתחיל להבין את זה, לא יודע. או שסתם התחלתי פשוט בסדר הנכון וזה הכל זרם אחד אחרי השני, אין לי מושג. אני לא יודע אם הצלחתי את השלב הזה בגלל שאני חכם או בפוקס, אבל בוא נלך על זה שאני חכם, אין לי מושג. אוקיי, פה יש צהוב אני רואה, כאן יש את זה, סבבה. כרגע יש לי צבע שחור ואני צריך פה תכלת בשביל לעבור, אז בואו ניקח תכלת ונעבור כאן. אוקיי, אוקיי. עכשיו זה מראה לי שאני צריך אחד מכל צבע, אז אני בטוח אצטרך להשתמש בכמה מזרקים. יש פה הרבה דלתות כאלה, סבבה. אני רואה שהדלת האחרונה פה היא כחולה, אז אולי אני צריך להתחיל מהכחול, ואחרי זה לעבור למג'נטה. אז בואו נראה איך אני עושה כחול, אני צריך לשלב מג'נטה עם סיין. בואו ניקח מג'נטה. וניקח מזרק. עכשיו נהפוך את זה נגיד לכחול, סתם דוגמה. אוי רגע, זה נעל את זה. אוקיי, אז כנראה זה לא היה נכון. ננסה לנעול אז משהו אחר. ניקח רגע את המג'נטה שוב, ניקח מזרק. ומה לא אכפת לי שינעל. אני לא יודע אם יש אופציה כזאת. מה יש כאן? אין פה צבע, אוקיי, מה יש פה? בואו ננסה רגע משהו חדש, יש לי רעיון, אולי אני צריך להפוך קודם כל משהו לסיין. ניקח רגע מזרק, ורגע, אם אני אצבע את זה בסיין, אני נעל. כן, אוקיי, אז אולי זה לא יהיה חכם, כי כל דבר שאני אצבע בסיין ינעל אותי, אני די בטוח. אולי את זה אני יכול את הצהוב. נכון, כי אין פה דלת צהובה. יפה, אוקיי, עכשיו ניקח את זה, את הכחול, ואני צריך מזרק. איפה יש מזרק? הנה, כאן יש מזרק.
נצבע את זה. עכשיו יש פה סיין וזה פתוח, ולי יש כחול. אז בואו נלחץ על זה. יפה מאוד. עכשיו אני צריך בקבוק מג'נטה, נראה לי. כן, הנה כאן. נלחץ על המג'נטה פה. בעצם אם אני נלחץ על זה אני אנהל. אז רגע, אני צריך מזרק. נהפוך את זה למג'נטה. אוקיי. ונהפוך את זה למג'נטה, ואני לא ננעל כאן. נייס. אני עדיין לא בטוח אם להפוך את זה למג'נטה או לא. רגע, אני רוצה לחשוב. יכול להיות שאני צריך להפוך את זה לאדום קודם כל. אם אני אקח צהוב, אז הנה, עכשיו אני אדום. ואני צריך מזרק. יש פה עוד מזרק? יש. הנה מזרק. נהפוך את זה לאדום. עכשיו יש שני אדומים, אז בואו נצבע את האדום הזה. והדלת פה עדיין פתוחה, יפה מאוד. כאן, מה יש פה? יש פה סיין, אוקיי. ובואו ניקח בקבוק סיין. אוי, רגע. לא, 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 לא. הייתי צריך לצבוע את האדום ואז לקחת את הסיין ולסיים. אוקיי, הבנתי, הבנתי, הבנתי. לפחות עליתי על מה אני אמור לעשות. אני לא זוכר אבל את הסדר של הדברים. הייתי צריך לקחת מזרק, נכון, לצבוע את הצהוב. ואז אני צריך ורוד ומזרק, אני חושב, לצבוע את זה בכחול, ואז יש שני כחולים, אז אני יכול לצבוע את זה, ואני לא ננעל כאן, כי עדיין יש פה כחול אחד. עכשיו אני צריך מג'נטה, לדעתי זה היה כאן, ומזרק. יש פה מזרק? הנה, יש כאן מזרק, נצבע את זה, עכשיו יש שני מג'נטה, נצבע את זה, ואני לא ננעל, כי יש פה מג'נטה. אוי, כמעט לקחתי את הבקבוק התכלת. עכשיו אני צריך להפוך לאדום, ואני צריך עוד מזרק. להפוך את הרצפה פה לאדום. יפה. עכשיו אני נלחץ על זה, ועל הרצפה הזאת. ועכשיו אני אקח תכלת. ויש עוד תכלת אולי? בבקשה שיש עוד תכלת. תגידו לי שיש פה עוד תכלת. יש, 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 יש. אוקיי, מזל. זהו, אני לוחץ על זה, וסיימתי את השלב הזה. Let's go. זהו, זה היה כל הפאזל, כל המשחק הזה, מה? אוקיי, אם אני לוחץ על פליי שוב, זה לא נותן לי. זה משחק חד פעמי. וואו, זה היה כל כך כיף, איזה מפה מטורפת. טוב חברים, אז זה הכל הפעם. היה לי מאוד כיף לשחק במפה הזאת, עם כל השילובי צבעים והחידות המטורפות האלה, והפאזלים שאני צריך לפתור פה, ואני מקווה שגם אתם נהנתם, ונמשיך בפעם הבאה. יאללה ביי.